עכשיו, וזה שחרר אותך. אבל מה שקורה שלפעמים מבינים את זה, עכשיו זה נקרא שהגעת לאחד. מה פירוש? קודם היה לך הפרדה, זה יותר טוב, זה יותר רע. ועכשיו הגעת לאחד, הם שווים בעיניי, זה וזה שווה. עכשיו מה שקורה זה שזה נקרא אחד, זה נקרא אין הפרדה. זה לא הפרדה, זה אחד. כן, כן, שנייה, רגע, עכשיו. מהצד שיש טוב ורע, אתה עושה הפרדה. אתה בוחר, רוצה, עושה. מהצד של האחד, זה לא משנה. ידחפו אותי, לא אכפת לי. נהגו, לא אכפת לי. זאת אומרת שקל יותר לעשות את הבחירה כשאתה במצב של האחד? בנוסף. מבית מסוים יותר קל, מבית מסוים יותר קשה. כי אתה לא יודע מה לבחור, כי אם זה אחד, אחד נבחר. יש עוד שני הצדדים. אז מה ההבדל בין האחד לבין הדילמה? אם יש... לא, עוד פעם, תקשיבי, תקשיבי. דוגמה, נגיד שקורה לך משהו רע בחיים. נניח שקורה לך משהו רע, מסבירים לך שזה לא משנה שזה ככה. ואת מבינה שזה לא משנה, אז זה כבר לא רע. אז זה בעצם עוד דרך לקבל את המציאות כמו שלי? נניח, כן, כן. אם תבין, אם תצליח להסתכל על המציאות, אם תצליח להסתכל על המציאות מהפרספקטיבה של המציאות עצמה, דיינו תבין שבאופן מוחלט זה לא טוב ולא רע, אז זה לא יטריד אותך אם זה טוב או רע. אם תצליח להסתכל על זה דרך המוחלט. עכשיו, מה שקורה זה שלפעמים היא, לדוגמה, נגיד מצליחה להסתכל על זה דרך המוחלט, אבל לא עד הסוף. כאילו חצי ראש רואה את זה במוחלט, וחצי ראש רואה את זה ביחסי. שהמצב שרואה את זה במוחלט, אין לו שום בעיה. המצב שרואה את זה ביחסי, יש לה מלא בעיות. ולא רק זה, יותר גרוע מזה. כי מצב שרואה את זה במוחלט, את עושה פחות השתדלות ביחסי. אז עוד ביחסי, נהיות יותר גדולות. בול. נכון, נכון, בול. אני יודע, ברור, אני מבין אותך. רבי נחמן אמר, יש שלושה אנשים. יש כאלה עובדים חוסכים כסף, הם הכי נחותים, הם הזן הכי נחות. יש יותר צדיקים, עובדים, כל לילה את כל הכסף מפזרים. אומרים, מחר זה יום חדש, לא אכפת לי, מה שיהיה מחר זה מחר, מה צריך עכשיו לדאוג למחר? מחר זה מחר, אם לא יהיה, לא יהיה. ורבי נחמן אמר שזה הדרגת ביניים. והדרגה היותר גדולה זה שאתה עובד ואתה חוסך כסף ולא אכפת לך מה יהיה מחר. זה יותר גדולה. אבל רבי נחמן דיבר על הנושא של הדרגה השנייה, הוא אמר, בן אדם צריך שיהיה לו ביטחון. אתה צריך להגיע למצב שאתה בוטח שמה שיהיה יהיה איתך. מה שיהיה יהיה, הכל טוב לי, מה לא משלך פעלי מה בדרגה, אני בעיניים עצומות הולך בתאום. אבל, הוא אמר, אבל צריך לשים לב שזה יהיה 100%. כי אם אתה טיפה פחות, נדפקת. כי אם אתה כאילו אומר, אני בטוח, אבל יש לך את הספק, אפשר לך תחת מכה על הראש. לפעמים יותר חזקה. נכון. כי זה ילזחת עוד יותר. כי אם אתה שקרן, כי אם אתה שקרן, קטן, עם הקטנים, בסדר. אבל אם אתה הולך לפני אלוהים, אתה משקר. זה עכשיו פשע יותר גדול. אבל לפחות יותר קרוב להגיד את האמת, לפחות קרובת לאלוהים. אלו עוד נשארו שם. אבל מה עם הדרך? תכף אני אתן לך את התשובה, תדעי. לא, לגבי הדרך ביניים של רבי נחמן, פעם שבו דיברנו על העניין של מטרות, אם אתה חי בדרך הביניים, אז צריך את ה... נסביר עוד פעם. יש שלוש, בוא נעשה את האנלוגיה. אפשר טיפה להתחרות טיפה. כן. אתה מתכוון להניביה. כן, זה אותו דבר, ראית? סתם, זה אותו דבר. אני מבין. בסדר, אוקיי. דברי תשב שם יהיה ממש לך. סדר, לא משנה. אתה גם יכול לשבת עוד אחד שם. טוב, בוא נתקדם. עשית אותו לברור. אין לי זו. עכשיו בוא נתקדם בסיפור. אנחנו הסברנו שלוש. אחד, עובד חוסך. אחד עובד לא חוסך, ואחד עובד חוסך, נכון? עכשיו בוא נעשה באנלוגיה למטרות. אחד יש לו מטרות, זה הזן הכי נחות. אחד אין לו שום מטרה, מה שקורה טוב לי, אין לו שום מטרה, זה הזן הביניים. והטוב ביותר זה שגם יש לך מטרות לטווח ארוך, וגם שלא אכפת לך מה יקרה. זה אידיאל, מבינה? זה שופט שניהם. עכשיו בוא נתקדם איתך. עכשיו מה הפתרון? הפתרון הוא, זה ללכת עד הסוף. עם מה ללכת עד הסוף? עם ההבנה. זה לא פעולה, זה ההבנה. זה לא משנה מה את עושה. את יכולה לעבוד, את יכולה לא לעבוד. את יכולה לאכול, את יכולה לא לאכול. זה לא משנה. הרעיון הוא, זה עד כמה אני מתעקשת להבין את הדבר. כל פעם שמשהו מציק לך, זה או שאת חוזרת להילחם איתו, או שאת אומרת, אני רוצה להבין אותו. עכשיו, אם את נלחמת בו, את בעצם
פחות מבינה אותו. אם את מנסה להבין אותו במקום ללחם בו, את מתקדמת. אם את מנלחמת בו, למרות שגם אתה נלחם בו, אתה בעצם צריך להבין אותו כדי ללחם בו. אבל בעיקרון, פורמלי, מה שצריך לעשות, זה פשוט לקחת את מה שעשית עד היום, ולעשות את זה פי 100 יותר חזק יותר מהר. זה הרעיון. שזה אומר שעכשיו, איך שאומרים, עכשיו מתחילים לדבר לעניין. למרות שגם עכשיו זה לא יהיה לעניין. אבל זה יותר לעניין ממקודם. מה הבנת? הבנתי ש... אני עכשיו בנקודה שאני בעצם, אם באמת אני מצהירה על העניין הזה של ללכת עד הסוף, אז אני בעצם צריכה ללכת עם האמונה שהכל אחד בצורה טוטלית, זאת אומרת, לא... עם הנושא של ההבנה, אני תקשיבי. כן, עם ההבנה. כי אני לא באמת חושב שהכל אחד. כי להגיד שהכל אחד זה שקר. למה? כי זה מפריד אותו מההפכים. אם את אומרת, הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, למה את משקרת? כי את כאילו אומרת, זה לא שתיים. זה אחד, זה לא שתיים. אז את עוד פעם עושה הפרדה. את עוד פעם נאחזת. וכל הספר הזה מוקדש לדבר שנקרא אחדות שקרית. כל מקום שכתוב אחדות שקרית, זה שלך. למה? כי את נאחזת במקום שאומר, או שאני בנפרדות, או שאני באחדות. ועכשיו יש מריבה. אחדות, נפרדות. אבל זה לא נכון. כדי להגיע למקום שאתה מדבר עליו, אני צריכה להיות ב-100% הבנה של האחד. לא. לא? את צריכה להיות ב-100% הבנה של הנפרדות. סתם, אל תגדירי, אני מסביר לך. את לא צריכה להיות 100% באחד. את צריכה להיות 100% כנה עם עצמך. זה לא אחד ולא שתיים. את צריכה לשחרר את הרצון להבין שזה אחד. זהו. אז עכשיו אתה אומר לי לשחרר את הרצון להבין שזה אחד. אני פעם אמרתי לך, תנסי להבין שזה אחד, אמרתי לך, תנסי להבין מה האמת. נכון. מה האמת? זה באמת משנה או לא משנה? אם תבדקי מה האמת, אם זה באמת משנה או לא משנה, את תחווי שזה גם ממש משנה וזה גם ממש לא משנה. ואז מצב שזה לא משנה, מצב שזה לא משנה תרגי, מצב שזה משנה תמשיכי לפעול. אוקיי. ואם יציק לך במשנה, יש את לא משנה. כן. אם לא תהיה כנה עם עצמך, אם לא תהיה כנה עם עצמך, אז אם תתעייפי במשנה, תגידי, לא משנה, בוא נלך לא משנה. זה את לא כנה עם עצמך, כי זה לא נכון, זה גם משנה. נכון, אז בשלב הזה קשה לי להיות להכיל את שניהם בו זמנית. אתה מבין את זה אם? אני מבין, מבין. אני מבין טוב מאוד, כולם מבינים אותך פה, לא רק כדי להעלות את המשנה, אני מורידה את הלא משנה. אני לא בצורה שווה בלא משנה ובלא משנה. זה לא משתווה לי. אני מסביר לך פרקטית. אז זה כל הזמן שחק לי. אני מסביר לך פרקטית. איך אני מגיעה לקו הזה? אני מסביר לך פרקטית עוד פעם. אם את רצינית, חלקית, שזה אומר לא רצינית, את רצינית ויש לא רצינית. לא, לא, אם אנחנו הולכים ביחס למוחלט, אז היא לא רצינית. בוא נגיד הפוך. בוא נגיד הפוך. בוא נגיד הפוך. אם את רוצה להיות בחורה רצינית, או במילים אחרות של בחורה רצינית, אז החיים שלך נדפקים, למה? כי בתור בן אדם רציני, איך אני יכולה להגיד שזה גם משנה וגם לא משנה? מה שאת צריכה לעשות, זה להגיד מה היום אני יותר בכלל לא רצינית. לא אכפת לי, משנה לא משנה, לא מעניין אותי. אם אני לא רצינית? זה בדיוק מה שאמרתי. אם את בחורה רצינית, את סובלת רק בגלל שאת בחורה רצינית, בגלל שאת מכבדת את עצמך. כי את אומרת, מה? לא מתאים, אני גם אגיד שזה משנה וגם... לא ידאג, אני גם אגיד שזה לא משנה, ואני גם כן ידאג. מבינה? את צריכה להיות, את צריכה לא לכבד את עצמך, את צריכה להיות לא רצינית. להגיד מה זה משנה. גם אם זה משנה, אני יכולה להתעלם מזה, וגם אם זה לא משנה, אני יכולה להשקיע בזה. את ההיפוך. אבל אם את בחורה רצינית, את לא יכולה, איך אני יכולה לעשות כזה דבר? זה נגד המצפון שלי, זה נגד ההיגיון שלי. אבל אם את מגדילה ראש, או מקטינה ראש, אם את צריכה להקטין ראש. הנה, נגיד דוגמה, היא באה לעשות משהו, ואז באה למחשבה ואומרת לה, אבל זה לא משנה, למה אתה עשי? כי הוא מגדילה ראש, לא משנה, למה שאני אעשה? אז הוא אומר, טוב, תתקי. מה שאת צריכה להתחיל להקטין ראש. נגיד שבא לך לעשות משהו, תעשי אותו. עכשיו באה לך מחשבה ואומרת לך, ואם לא בא לך לעשות, אל תעשי. אז באה המחשבה ואומרת, רגע, אבל למה שאני אעשה? זה לא משנה. זה לא צריך להגדיל ראש. מה אני לעשות, אני עושה, מה אכפנים של שלנו משנה? עכשיו בוא נעשה הפוך, נגיד שלא בא לך לעשות משהו, אל תעשי. אז באה לך מחשבה ואומרת לך, תגדילי ראש, מה זה לא לעשות? זה חשוב לעשות. זה לא צריך להגדיל ראש. מה זה משנה אם זה משנה או משנה? לא רוצה, לא עושה.
פשוט עשי היפוך. סתם בתכלס, ברצינות. תהיה יותר רצינית, תכבדי את עצמך. תנסי. כי זה שני ההפכים זה אותו דבר. אם את בחורה לא רצינית, אם את בחורה לא רצינית, אז מה שקורה איתך, את אומרת, תראה, או ככה, או ככה, כי לא בדקת עד הסוף. אבל אם תהיה בחורה רצינית, את תבדקי עד הסוף, ותגלי שסיגרנו לגן זה. אם את לא מכבדת את עצמך, את אומרת, עזוב, אני מבינה שזה חשוב, מבינה שזה לא חשוב, לא מבינה אבל עד הסוף, לא מבינה למה זה חשוב, לא מבינה למה זה לא חשוב. אבל תהיה רצינית. תגיד, אני עד הסוף רוצה להבין למה זה חשוב, ואני עד הסוף רוצה להבין למה זה לא חשוב. ואם תנסי עד הסוף להבין למה זה חשוב, או עד הסוף להבין למה זה לא חשוב, בסוף תגיע לאחד. שזה גם חשוב וגם לא חשוב. זה האחד. לא האחד של לא חשוב. האחד של חשוב ולא חשוב. זה לא זמנית. אני עושה אובן. אנו, שאלות על זה?